Rab Shlomo Wolbe, Zeichet Tzadik Levracha, the well-known mashgiach, the well-known mechanech, was asked, what is the mitzvah of this generation? What is it that we can do to bring Mashiach closer? His answer may surprise you, but his answer is a sterling example of something that we need to keep in mind. Take a look at this rare footage of this well-known mashgiach. אני חושב שהיום זאת העבודה שלנו לכוון. למה המשיח עוד לא בא? אני חושב שהמשיח מחכה לכך שכל היישוב יחזור בתשובה. זאת העבודה. בוודאי זה אותו דבר בחוץ לארץ. בפרט בני תורה צריכים להתקרב, לעשות בקירוב. אדם צריך לתת מעשה מהזמן של הכלל ישראל. כל אדם שמקיים מצוות יכול משהו להגיד. הוא לא צריך להגיד דברים גדולים. אבל אדם שיש לו בית ושומר שבת והילדים שלו גדלים כילדים דתיים, הוא יכול לדבר עם כל אדם כמה טוב זה חיים של תורה. אם הוא בא ומדבר עם אנשים כמה טוב זה לשמור מצוות, להיות יהודי טוב, זה לא יפריע לו. להפך, הוא יתחזק מזה. הילד החרדי ישפיע גם כן על הילד השני. מידה ראשונה אהבה. לאהוב יהודי. מדברים אותו שלום, אני רוצה להכיר אתכם, מה שלומכם, מה אתם עושים. לדבר יפה, בצורה יפה, לדבר איתם. ואחר כך הוא יספר להם על יידישקייט, על תורה, על מצוות. אין להם כלום. סוציאליזם, קומוניזם, אין. הם מחכים לכך למנות משהו את הריקנות של הלב שלהם. תלכו ותגידו שזה מחזק אתכם וזה ייתן לכם הרבה סיפוק.